לכולם, תודה שבאתם לצפות בו את סרטון שלי. היום אני אעשה לכם סרטון על המכשיר הזה של ויט להפחתת שיער הצמיתות. למה זה הפוך? המכשיר הזה הגיע אליי לפני קרוב לחמישה חודשים. עשיתי עליו פוסט בבלוג על התכונות שלו בעצם, ומה אני מצפה ממנו ומה הוא אמור לעשות. ועכשיו אחרי כמעט חמישה חודשים של שימוש הגיע הזמן למבחן התוצאה. אז ביקשתם המון לדעת אם המכשיר הזה באמת עובד, אם הוא עוזר, אם כדאי לקנות אותו. אז אם בא לכם לראות מה אני חשבתי על המכשיר הזה, מה הוא עושה, אם הוא באמת עושה את מה שהוא אמור לעשות ואם כדאי לקנות, פשוט תמשיכו לצפות. אז בואו נתחיל עם טיפה רקע כללי על המכשיר. כשאתן קונות את המכשיר הזה בסופר פארם, הוא מגיע בתוך קופסה כזו. פה בפנים יש הוראות, ומה שעוד יש בפנים זה בעצם את המכשיר הזה עצמו, ואת לא נקרא לזה מטען, כי הבלגן שיש כאן בעצם מפעיל את המכשיר. זאת אומרת, הוא לא על בטריות, אלא בשביל להפעיל אותו, מכניסים את זה לחשמל, ואת זה מחברים חור בצורה כזאת, וככה זה בעצם פועל. אז בואו נדבר בעצם על מה המכשיר אמור לעשות ומה הוא עושה בפועל. אני בגדול תמיד הייתי מסירה שיער בשעבה ולא בסכין, כי בגלל כל הדברים הידועים שסכין עושה, וזה פשוט נורא נורא כואב. אז באיזשהו שלב החלטתי לנסות להתחיל לעשות אינפרה אדום. עשיתי אינפרה אדום בהתחלה, בגלל שכשאני התחלתי שמעתי שלייזר זה נורא לא בריא ומאוד לא כדאי, אז פשוט נמנעתי מזה. והלכתי ועשיתי המון טיפולים של אינפרה אדום בשני אזורים בגוף, שלא הועילו לי בכלל. עשיתי, נראה לי, 30 טיפולים שפשוט לא הועילו לי, והסוג אור ושיער שלי אמור להיות קל, כי יש לי אור בהיר ושיער כהה. אז זה משהו שדווקא לייזר ואינפרה אדום תופסים מאוד מאוד טוב, וזה פשוט לא תפס עליי וזה ממש דיכא אותי. אז באיזשהו שלב, לפני שנה, החלטתי לתת צ'אנס ללייזר. נרשמתי לאמריקן לייזר, למכון, והתחלתי לעשות טיפולים. אז הטיפולים הם בעצם פעם בחודשיים, ואחרי שנה זה עובר לפעם בשלושה חודשים, אז אני עושה שוב בשני אזורים בגוף. ואז הגיע אליי המכשיר הזה של ויט, שזה בעצם מכשיר להסרת שיער ביתית בלייזר. ופשוט החלטתי לנסות אותו באזורים שאני כמובן לא עושה במכון, בשביל באמת לראות איך התוצאות ואיך זה עובד ומה מימו והכל. אז בגדול אני יכולה להגיד, קודם כל מבחינת נוחות, שהדבר הזה מושלם, כי את לא צריכה לקבוע תור ולהיות לחוצה של, להיות לחוצה אם אני יכולה את התור הזה לעוד חודשיים, או שאולי יהיה לי משהו אחר, אירוע, השקה, עם עבודה עד מאוחר, לימודים. אני יכולה לעשות את זה פשוט מתי שנוח לי. עוד דבר הזה שבהתחלה לפחות במכון נורא התביישתי, להסתובב כאילו לא עם בגדים. מה זה להסתובב? להיות מול הרופאה או מי שעושה את זה, אבל זה פשוט קצת מביך, כאילו אני נורא התפדחתי ולקח לי הרבה זמן להשתחרר, אז תמיד יותר כיף לעשות את זה לבד בבית ולא עם מישהו אחר. מה גם שזה מאוד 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 כואב. המכון לייזר, כל טיפול ממש ממש כאב לי. יש לי סף כאב, אני לא יודעת אם אומרים גבוה או נמוך, נראה לי סף כאב נמוך, ואז הכל מאוד כואב לי. אז כל דבר כואב לי, אז גם הפיפס הכי קטן כואב, וכאילו, בקיצור, לא כיף לי ללכת למכון, אני הולכת כי אני צריכה. אז כשקיבלתי את המכשיר הזה, הדבר הראשון שהיה חשוב לי לבדוק זה שזה לא כואב ושזה עובד. אז פשוט נתתי לזה צ'אנס. עכשיו חשוב לי להדגיש משהו שהחברה ויט אומרת בעצם. המכשיר הזה לא נועד להסיר שיער לצמיתות. בויט טוענים שאין דבר כזה הסרת שיער לצמיתות, ובתכלס הם צודקים. זאת אומרת שגם אם תלכו לכל מכון לייזר הכי טוב בעולם והוא יבטיח לכם הסרת שיער לצמיתות, הוא לא צודק. אם אתן בנות, ורובכן בנות, יהיו לכם בעזרת השם הריונות והנקות ודברים כאלה, והורמונים שמשתנים זה משהו שגורם לשיער שיפסיק לצמוח, להתחיל לצמוח במקומות שהוא אף פעם לא צמח, וכל מיני דברים כאלה. אני לא מדברת כמובן מניסיון, אני רק בת 20, עוד מעט 21, ואני לא הייתי עדיין בהיריון. לכן אין מצב שמכון יבטיח לכם הסרת שיער לצמיתות. גם אחרי בעצם שהשיער יפסיק לצמוח, יכול להיות שיעברו 7 שנים, תיכנסו להיריון והשיער יתחיל לצמוח מחדש. אז גם אם הדבר הזה בעצם יפחית לכם את השיער באופן דרסטי, זה גם משהו, כי זה פחות כואב, זה פחות להתעסק, פחות עניינים ודברים כאלה, ובכל מקרה זה משהו שנשאר אצלכם בבית. אז גם אם תיכנסו להיריון עוד 10 או שנה או שנתיים, יהיה לכם את המכשיר הזה בבית להמשיך לעבוד איתו. אז ככה שאל תחשבו שזה יהיה הסרת שיער לצמיתות לגמרי, אלא
הפחתת שיער לצמיתות. המכשיר הזה מאוד מאוד פשוט להפעלה, יש לו בעצם רק שני כפתורים, יש לו את הכפתור הזה להפעלה שלו ולקביעת העוצמה. בחמישה טיפולים הראשונים מומלץ להשתמש על העוצמה הכי נמוכה, על מספר 1, ואז מטיפול לטיפול אפשר לעלות, יש את רמה 2, יש את רמה 3, יש את רמה 4 ויש את רמה 5. אני כרגע נמצאת ברמה 5, ואני ממשיכה כל הזמן לעשות. חוץ מזה יש כאן את המנורה שהיא בעצם עושה את ההבזק. המכשיר הזה הוא מאוד בטיחותי, זה הזמן לומר. זאת אומרת שאם אני אכוון אפילו את המנורה על העיניים וזה מחובר לחשמל ואני אלחץ, לא יהיה שום דבר. המנורה הזאת היא מאוד חכמה ולכן גם לא חובה להשתמש במשקפי שמש כשמשתמשים במכשיר כמו שעושים במכון, כי אין סכנה שהלייזר יכוון ישר לעיניים כי הוא פשוט לא יפעל. הוא פועל רק כשהוא מזהה איזשהו אור או איזשהו משטח כהה, ורק אז בעצם הלחיצה תפעל. ככה שזה מאוד בטיחותי וזה ממש חשוב. זה הכפתור בעצם שלוחצים להפעיל את העניין. אפשר בעצם לעשות את זה על הגוף וללחוץ, ואז זה יהיה פעם אחת, ואז לעבור לאזור אחר, או שאפשר ללחוץ כל הזמן ופשוט לעבור לאט לאט, וזה ישחרר הבזקים בצורה אחידה. אז בבית ממליצים להשתמש במכשיר הזה בעצם פעם בשבועיים, אני כאמור הולכת למכון פעם בחודשיים, שזה שונה. העוצמות פה הן הרבה פחות גבוהות מבמכון. שיש בזה אולי משהו יותר בריא, אני לא יודעת, לא בדקתי את זה לעומק, אבל ברור שאי אפשר לשים בתוך מכשיר כזה קטן מכונה ענקית שיש במכון לייזר, ובתכלס גם לא צריך מכונה ענקית של מכון לייזר, כי את עושה את זה לבד בבית, את לא צריכה לתת את זה למיליון ושתיים אנשים. אז בכל מקרה, זה אמנם עוצמות פחות גבוהות, וזה לוקח יותר זמן, אבל שוב, זה ביתי, זה בלי לקבוע תור, זה בלי לנסוע, זה בלי למצוא חנייה, זה בלי לעלות למכון, זה בלי לחכות בתור, זה כן איזושהי הקלה, למרות שזה קצת מנג'ס לעשות את זה פעם בשבועיים, אבל יאמר לי זכותי שבמשך כל התקופה הזאת של החמישה חודשים עשיתי את זה ולא פספסתי אפילו פעם אחת. אפילו שהייתי בקנדה ובארצות הברית לקחתי את המכשיר הזה איתי, כי הוא מאוד קטן, הוא מאוד קל, זה גם לא כל כך מסובך לקחת אותו איתי, ועשיתי את זה כל הזמן. ועכשיו לחלק הכי חשוב, התוצאות. אז בית מבטיחים שמתחילים לראות תוצאות, בעצם שיפור במצב של השיער בגוף אחרי 4-5 טיפולים. בפועל לקח לי הרבה הרבה יותר זמן לראות תוצאות. אני לא יודעת למה, יכול להיות שהשיטה הזאת שהיא נקראת IPL דומה יותר לשיטת אינפרה אדום שאני עשיתי בעבר מאשר השיטה של הלייזר החזק יותר. יכול להיות שהאור שלי לא מגיב טוב לזה, עובדה שעשיתי המון המון טיפולים לפני המכשיר הזה ולפני הלייזר וזה לא עבד עליי. אז אני אחרי 10 פעמים במכשיר שעשיתי כאילו 10 טיפולים בעוצמות השונות, ואז התחלתי לראות בעצם תוצאות. ראיתי גם קודם בעצם דילול של השיער, ראיתי קרחות, ראיתי שהוא צומח חלש יותר, שברירי יותר, ושהוא לא צומח בכל המקומות, אבל שיפור משמעותי ראיתי באמת רק בתקופה האחרונה אחרי 10 טיפולים, וזו הסיבה שאני עושה את הסרטון דווקא עכשיו. באמת לקחתי את הזמן ורציתי לראות מתי אני אראה את השינוי. אז באמת אני יכולתי לראות את התוצאות יותר מהר בידיים. בידיים הייתי צריכה פחות ופחות לעשות סכין ולהוריד, משתמשים עם המכשיר הזה בסכין, אגב אם לא אמרתי לא שעבה, אלא עושים סכין ואחריו עושים את הטיפול עם המכשיר. אז בידיים ראיתי את התוצאות הרבה יותר מהר, זאת אומרת שמטיפול לטיפול, זאת אומרת אם הייתי צריכה אחרי שבועיים להוריד את השיער ולעשות עוד פעם, ראיתי שכמעט לא צמח לי שום דבר, ושאם זה היה תלוי בי אז לא הייתי בכלל צריכה להוריד. ברגליים זה היה קצת יותר בעייתי, כי עדיין יש לי, זאת אומרת גם אם יש קרחות ברגליים זה אזור שהוא יחסית גדול, אז כן רואים את זה, ואז אני כן צריכה להוריד גם לפני שמגיע הזמן של הטיפול. אז בקיצור, יש אזורים שמגיבים יותר, יש אזורים שמגיבים פחות, ואני ממש יכולה לראות את השיפור בצמיחה של השיער, זאת אומרת את השיפור באי צמיחה של השיער. הוא צומח הרבה פחות, הרבה יותר חלש, עם הרבה קרחות, ואני ממש מקווה שעם הזמן זה יפסיק לגמרי לתקופה מסוימת עד ההריונות כאמור. המכשיר הקטן הזה מספק בעצם 50,000 פולסים. פולסים זה אומר כל לחיצה כזאת שמוציאה אור. וזה אומר שזה מספיק להרבה הרבה פעמים בעצם לכל הגוף. 50,000 זה מספר עצום.
המכשיר הקטן הזה עולה 1499 שקלים. לצורך השוואה אני שילמתי, יש כאן זבוב שמשגע אותי, לצורך השוואה אני שילמתי במכון שלי על שני אזורים קטנים בגוף 1800 שקל. ככה שאם אני רואה את התוצאות אחרי הדבר הזה, ואני יכולה לעשות את זה בכל הגוף, זה הרבה הרבה יותר משתלם. האזורים גם שאני עושה במכון הם קטנים, זאת אומרת שאם הייתי עושה רגליים או ידיים למשל, אז היה עולה לי הרבה יותר. בכל מקרה, אני חושבת שזה משתלם בשבילי, כי אני ראיתי את התוצאות, אני רואה שזה עובד, ואני ממש לא אלך ואשלם למכון לייזר עוד הרבה מאוד כסף כשיש לי את המכשיר הזה, ואני ממש רואה הפחתה ניכרת בצמיחה של השיער. אם אתן כמה בנות בבית שאתן רוצות להשתמש במכשיר הזה ואתן מפחדות ש50,000 פולסים לא יספיקו, ואני חושבת שלשתיים שרוצות לעשות את כל הגוף זה באמת לא יספיק, אז ותוציאו גם מכשיר יותר גדול שיש בו 120,000 פולסים, שזה מלא, ולא אפשר גם לקנות מנורה אחרי שזה נגמר, מנורה שיש לה עוד 5,000 פולסים. זאת אומרת, המכשיר הזה ברגע שנגמרים ה50,000 זורקים אותו, כאילו אין מה לעשות, אי אפשר לקנות לו מנורה חדשה, אי אפשר לקנות לו ראש חדש אם אתן רוצות להיות יותר אסתטיות למשל, אבל במכשיר הגדול יותר של ויט, שיש בו 120,000 פולסים, אפשר בעצם להשתמש כמה שרוצים, ואז להחליף מנורה של עוד 5,000 פולסים. אם אתן רוצות לקבל עוד מידע על המכשיר הזה שאולי שכחתי, אולי נפל לי בעריכה או משהו כזה, אתן מוזמנות להיכנס לפוסט שלי, שאני אשאיר לינק אליו בתיבת המידע. זה פוסט שכתבתי באפריל, לפני כמעט 5 חודשים בעצם, על המכשיר הזה, מה הוא אמור לעשות, מה התכונות שלו, כמה הוא עולה וכל הדברים האלה, לפני התוצאות כמובן, כי זה היה אז. אז תוכלו לקרוא את כל המידע שם בפוסט הזה. וזהו, אני ממש ממש מקווה שהצלחתי להעביר לכן ולהסביר לכן כמה טוב שאני יכולה את מה שאני חושבת על המכשיר הזה, את איך שהוא עשה בשבילי עבודה טובה. וזהו, אם אתן רוצות לרכוש את המכשיר הזה, אתן יכולות ללכת לסופר פארם. יש שם עמדות שאפשר לנסות את המכשיר הזה ובאמת לראות שזה לא כואב לכם בעצם, כי המכשיר הזה, וואי, יכול להיות שלא אמרתי, הוא ממש לא כואב, הוא פשוט כאילו אני יכולה לעשות את הפולסים על רמה 5 שהיא הכי גבוהה, וזה ממש ממש לא כואב. מרגישים ברמה הכי גבוהה איזשהו טיפה חום, אבל זה לא כואב. נגיד להוריד עם פינצטה איזושהי שערה מהגבה, זה משהו שיותר כואב וזה גורם לי לדמוע וזה לא, אז זה ממש לא כואב. וחוץ מזה כדאי לכם לבדוק, כי המכשיר הזה לא טוב לכל הסוגים, הוא טוב לכל הסוגים, לכל סוגי האנשים. הוא לא טוב למשל לבנות בהירות עם שיער בלונדיני, הוא לא טוב לבנות כהות עם שיער כהה, או לבנות כהות בכלל. ואם אתן בהירות והשיער שלכן כהה, אז זה יהיה מצוין. בכל מקרה תלכו, תבדקו, תראו אם זה משהו שמתאים לכם, תבדקו עם עצמכם אם זה משהו שאתן רוצות לעשות, כי לדעתי הוא באמת משנה חיים. לדעתי לא להיות תלויה כל הזמן בסכין, בשעבה, בהסרת שיער, זה פשוט הרבה הרבה יותר קל, הרבה יותר נוח, בעיקר בקיץ לפני שהולכים לים, או פשוט בכל מקום, זה הרבה יותר נוח, ואני ממש אוהבת את זה, וזה ממש חשוב לי. אז זה שאני יכולה לעשות את זה בבית, ושזה באמת עובד, זה משהו שממש חשוב לי, ונותן לזה הרבה נקודות זכות. וזהו, אני ממש מקווה שנהנתן מהסרטון, שעזרתי לכן, שלמדתן, שהועלתי לכן. אני ממש אשמח לשמוע אם אתן אוהבות את הסוג הזה של הסרטונים. אם כן, אתן מוזמנות לכתוב לי תגובה למטה, לעשות לייק, ואם אתן עדיין לא רשומות לערוץ, אז כמובן להירשם. אל תשכחו לעקוב אחריי בפייסבוק וגם באינסטגרם, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי!